אוקיי, שלום חברים, ואני כאן בעוד פרק. אז אני יודע שבפרקים הקודמים אני לא סגרתי את הפרק טוב, כי אני לא ידעתי שהפרק עומד להיגמר, כי לא הייתי יכול לדעת כמה זמן סילמתי. אז עכשיו אני יודע, ואתם תזכו לראות את הפרק נגמר כמו שצריך. מצטער על זה מאוד, אבל ככה יצא. אז כן, בואו נמשיך עם זה שרואים ככה שאפשר לראות את המיינקראפט בדרכים מגניבות. את זה אני די אוהב. אני לא יודע כמה אני אוהב את זה, כי זה כזה מטושטש. יש דברים נורא מגניבים. אוי, זה הפוך. אוי, לא. אוי, לא. אוי, לא. אני הולך קדימה וזה הולך לי אחורה. רגע, בואו נראה אותי. אוי, נו, באמת. אז כן, עכשיו אני יכול לראות כמה זמן אני מצלם. טוב, אני חייב לראות רגיל. יואו. את זה אני די אוהב. אני די אוהב את זה. תוך המים נראים והקרח, ועוד הלבה נראית בצבע של מים. היא נראית כחולה. בואו נראה אותנו. איך אני נראה? אוי, איזה חמוד. אני חמוד ואני נשרף בלבה. בלבה כחולה. אוי, יופי מים. אני עף. טוב, לא חשוב. יאללה. כן. אוי, נו. אני שונא את זה, זה מטושטש כזה. אוי, נו. נו, באמת, העולם הרוס. רגע, שנייה. אני אעביר, אוי, נו, למשהו שאני אוהב, בלה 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 בלה. הנה, יופי. איזה יפה זה, זה שאני יכול הראיתי לכם אותו כבר. האמת שלא הראיתי אותו, אני עשיתי אותו בסרטון שמחקתי אותו כבר. אבל עדיין זה נורא יפה, אני נורא אוהב את זה. אז אני רוצה להראות לכם את חמודי. אז בואו נלך לעולם של חמודי. הנה. יאללה. איפה זה? איפה זה? יופי. אז הנה, תראו. אז מי שלא יודע, חמודי זה אומנום. מי שלא יודע מי זה אומנום, אז הוא חמוד. יצור חמוד ירוק עם 4 רגליים קצרות, שיש משחק שצריך להביא אליו את הסוכריה. ותראו איזה מתוק הוא כתום בגלל שהוא במעיל כתום, ואפשר לתת לו לאכול והוא עושה קקי. תראו, ירוק כאן, פשוט שמתי לו מעיל כתום. הנה, אוכל קטנצ'י כזה. אבל תראו, אני לוקח איזשהו אוכל, אני אקח עוגה. חמודי רוצה עוגה? חמודי! אני רוצה עוגה. אם אני מצלם. סליחה שאמרתי לאיבו שאני מצלם. אני גם אראה לכם איך זה עובד. זה לא הכי אוטומטי, אבל זה עדיין חמוד. אחר כך אני גם אראה לכם איך זה עובד. איפה העוגה?
אמורה להיות כאן העוגה. איפה העוגה לעזאזל? איפה העוגה? אוי נו, לא לחצתי על הכפתור. אוי נו, באמת. צריך ללחוץ על הכפתור כאן כדי שזה יעבוד. אוי נו, הרסתי את הכפתור. אוי נו, באמת. טוב, אין לי עוד כל כך הרבה זמן, אז אני לא אסיים את הפרק. יש לי עוד 4 דקות ו20 שניות, שזה די סבבה, אבל עדיין כדאי. לחצתי על הכפתור לעזאזל. עכשיו לחצתי עליו. לא צריך את הכפתור כבר. אם זה לא עובד, אז יש בעיה הנה, כן, זה עובד. הנה העוגה שלנו. אוקיי, אני צריך שוב לשים כאן את הבוכנה, ואני אשים גם קקי לפעם הבאה, שאני ארצה שחמודי יחרבן. הנה, יופי. אוקיי, ועכשיו תראו, חמודי חרבן. אוקיי, ויש כאן... איפה הנייר? ניקח נייר. הנה, נייר. יש כאן נייר שהוא פשוט נראה כמו נייר, אז שמתי אותו ונייר רגיל. עכשיו בזריזות אני אראה לכם איך זה עובד. אז תראו, כמו שראיתם, אני פותח את הדלת ומהר שם כאן את המאכל. ואז אני לוחץ על הכפתור הזה, שהוא, רגע, אני אכנס לתוך חמודי. תראו, כאן האוכל, זה כאן הולך ככה, וזה מפעיל את זה. ואז יש כאן כאילו תהליך כזה של העיכול, ואז זה לוחץ כאן. אוי נו, אוי לא, מהר לעשות את זה. זה כאילו שאני הייתי האוכל שלו. אוי נו, באמת, מהר, מהר, מהר. אוי נו, אוי נו. אוקיי, תראו, ואז זה הולך כאן, הרדסטון, ומגיע לכאן, והולך ככה. ואז זה מפעיל גם את הבוכנה הזאת שדוחפת את זה, גם את הבוכנה הזאת. ואז בסוף, אופס, מה שקורה זה הן דוחפות את זה, וזה גם הולך אל זאת שהיא עושה את זה ככה. אוקיי, אני אעשה את זה ככה. אוקיי חברים, אז זה היה הפרק להיום. אני גם אעשה אולי סדרה, כי אני יכול לצלם רק 10 דקות בינתיים. אולי אני אעשה סדרה של איך בונים את חמודי, אבל אני צריך לחשב כל מיני דברים ולבדוק דברים על חמודי, על איך שבניתי אותו, כי אני לא תכננתי, אין פשוט בניתי ישר. רק שתדעו, אני מאוד מחבב חמודי, וגם, אם לא אמרתי עדיין, חמודי זה בעצם אומנום. אז נשארה לי עוד דקה אחת, בדקה הזאת אני אראה לכם את הבית המקסים שלי. טוב, אי אפשר לעשות את זה בדקה, אבל עדיין אני אראה לכם. אופס, לא ניגבתי לחמודי את זה עם, את הקקי עם נייר. אני חייב ללכת לשטוף ידיים. טוב, אין הרבה זמן. נו. אין לי הרבה זמן לשירותים לשטוף ידיים. אוקיי, בואו ניכנס לשירותים ונחרבן בעצמנו. בואו נפליץ. טוב, עכשיו לא שומעים, אבל עדיין אמורים לשמוע. אז זה היה פרק להיום, חברים. אז רגע, אני רק יצא החוצה. אוקיי, אז יאללה ביי. יאללה ביי חברים.